אהלן יוטיוב ו-iPhones.co.il, כאן FCB 2009. היום אני אעשה לכם עוד מדריך שבעצם יעזור לכם לגלות, יאמר לכם לגלות איך לכתוב אימיילים בלנדסקייפ. לנדסקייפ זה כאילו לכתוב הפוך ככה. כמו שאתם רואים, יש לי טווייד אימייל, שזה בדיוק מה שאני יכול להראות לכם, אבל זה לא. אל תוריד אותו כי הוא עולה כסף. יש עוד אחד שלא עולה כסף, ואני אראה לכם אותו, ואני אראה לכם איך להשתמש בו. עכשיו, אין לי ערכת נושא אישית, בגלל שאני לא רוצה להראות לכם, עדיין לא גמורה. בכל מקרה, תכנסו לאפסטור, תחכו שזה יטען, תלכו לחיפוש או search, מה שיש לכם, תלחצו בר למעלה ותכתבו fire mail. זה fire mail. אם זה יופיע לכם, תלחצו עליו, תחפש, תורידו את זה, זה בחינם, זה נקרא fire mail. עכשיו, אני כבר הורדתי את זה, אז אני לא צריך להראות לכם שאני מוריד את זה. אני רק אראה לכם את הדף של המוצר. הנה, כאן FireMail. זה לכתוב לנדסקייפ, לא משנה, תיכנסו גם לבד. אוקיי, עכשיו אני קנתי את זה האחרונה, זה נמצא בעוד האחרון. FireMail. אוקיי, FireMail. איך עובדים איתו? קודם כל, הוא ישירות בלנדסקייפ, אז אתם חייבים להפוך את האייפון. עכשיו יש לכם למעלה subject, אם אתם רואים את זה. אם אתם לא רוצים לכתוב subject, אז פשוט תשאירו את זה ריק ותכתבו כבר בהמשך. תחצו בלבן שנשאר ותכתבו את האימייל. זה יכול גם לעבוד בעברית. הנה, אני אחליף לעברית. מה אני אחסור? סתם משעמם לי. סתם בלה בלה, לא משנה, זה באמת לא משנה מה תכתבו. יש פה כפתור על זה, תחצו עליו, תחצו send to mobile mail. אם אתם לוחצים save to bookmark זה פשוט ישמור את ההודעה, אבל לא ישלח אותה. תחצו send to mobile mail, זה פותח לכם את המייל. אני לא כתבתי subject, אבל אם תכתבו subject זה יהיה בנושא, תחת נושא, והנה, רואים בלה בלה. עכשיו אני אשלח את זה לעצמי. אני אכתוב את המייל שלי, רק שנייה. אוקיי. עכשיו, ניתן לזה להוריד. שלח. אחרי שזה יעלה את זה. הנה מוריד. אוקיי, עכשיו בואו ניכנס פנימה ונבדוק מה רשום. כן, קצת בדיליי. אין נושא בגלל שלא רשמתי נושא. אין נושא, אז כאילו, הנה, בבקשה. עכשיו זה תמיד כותב נשלח מהאייפוד שלי, אז אתם יכולים לשנות את זה. בלה בלה, עובד עם עברית. עכשיו, אם אתם רוצים לענות להודעה, נגיד אני רוצה לענות לעצמי עכשיו, אני הולך לפה, או כותב, הולך להשב, זה יכול להיות גם באנגלית, כאילו, כל מקשים. עכשיו, כשאתם במסך הזה כדי להשיב את ההודעה, תצאו, תחצו על ההום, תלכו ל-FireMail. עכשיו זה ייכנס לכם ל-FireMail. וזהו, עכשיו בסאבג'קט, אם אתם רוצים שזה יהיה reply to בלה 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 בלה, אז תשאירו את זה ריק. תלכו לגוף ההודעה, תכתבו מה שבא לכם. אני לא יודע מה לכתוב, כי זה סתם מטומטם. עוד פעם, אני חוצה על הכפתור הזה ואותו דבר, זה מעלה לכם את זה, בבקשה. בגלל שלא היה לי נושא, זה כתוב פשוט רי, אבל הנה, hello. בכל מקרה, זה איך שאתם עושים את זה. אני אפילו אראה לכם שזה עובד, למי שמטיל ספק במה שאני אומר. שולח.
זה יעלה את זה. בבקשה. הנה בבקשה, הלו. תורידו את זה, זה אחלה תוכנה מהאפסטור, זה הכל בטוח, אתם כאילו יכולים להוריד את זה, זה ממש טוב. אם אתם רוצים עוד מדריכים, תשלחו לי בפרטי או באימייל שלי שיופיע בצד ימין של המסך של ביוטיוב בדסקריפשן, ותשלחו לי מה שאתם רוצים, תבקשו מדריכים אני אכין, בעברית כמובן, ותשלחו לי הודעה בפרטי גם בפורומים של iPhone.co.il. זה FCB 2009, תודה רבה.